שנה הבאה זה אותו דבר, רק זה גר. לא, הוא כתב רק יעקב ורחל. בטבלה שראינו, ראינו שבדעת עליון... שנה הבאה זה אותו דבר. דבר? למה קרא לזה יעקב ורחל? היה צריך לקרוא לזה זון, טוב. לפי דברי הטבלה. שהטבלה זה הרב בניהו. כן. כלומר, אז עוד פעם, הבינה הזה זה בגלל שהשפע נמשך מאימה, אז מאימה זה נמשך לבינה. אימה בגדול זה ישסות, וישסות זה בינה. אז זה על ידי הדיבור, כן? בואו נראה את ההמשך. הבית כנגד הלולב וכנגד הדעת, ותכוון בג' שמות יעקב שבחסד כנודע, שהם בגימטריה סג, כן? 3 פעמים יעקב זה 21 כפול 3, 63, ותוציא גם כן ממנו שם י' י' א' י' כנזכר, אבל תכוון במילוייהם כסדר אב סג מה, כלומר יעקב דאב, יעקב דסג, יעקב דמה, ותכוון להמשיכם אל אי אחרונה שהיא ענוק הוויה דבן, ובזה משלמים ונעשים הוויות גמורות. לעמוד במעשה יש גם המשכה לנוק. תמיד. הכל יש המשכה לנוק. הכל יש המשכה לנוק, כן. יש המשכה במוחין לנוק. בראשון ראינו י' י' א' י', כן, זהו. זה המשכה, כן. זה המשכה. אנחנו רואים שיש יעקב... כן. לאית התא מיוחד. כן, כי זה כבר... כן. על ידי המעשה שזה כבר זה. זה עם הלולב. היעקב האלה זה בא מכוונות הלולב. כן? או תכוון בג' היודין שבג' שמות אלו, ואם כללותם הרי אל, ונודע כי שם יעקב הוא בחסד לדעת כנ"ל. בסוד 6 נענועים של הלולב. מה זה עוד תכוון? אז לא, אנחנו לא מכוונים באות, מכוונים בכוונה הראשונה. תראה בתוך הסידור, על ידי המעשה, כן, יכוון להמשיך מקיפי כך בד דחוכמה. כן, אמרנו שזה יום ראשון זה חוכמה, דחגה דחגת וחגה דנאי, דחסדים, דבק דדעת, דזה. אז אמרנו שזה דעת התחתון. ודיומא דכולהו. איפה הגיע המילה הזאת? כלומר, זה גם בחינת הדעת שנמצאת בין טרן כתפין. כי דעת תחתון מתחיל מהחגת, אז מי זה גם יומא דכולהו שהוא גם בית כתפין. כן. כאילו, דעת עליון, אין שם יומא דכולהו, כאילו, יומא דכולהו הוא בין בית כתפין. נכון. אז יכול להיות שזו הסיבה שהרשש דחף גם יומא דכולהו. דווקא פה. מה זה יומא דכולהו? יש דעת בין שני הכתפיים. שזה נקרא גם דעת המתפשט בהרבה מקומות. והיא נקראת יומא דכולהו? כן. גם יומא דכולהו. לכאורה יש פה 2 מערכות. יומא דכולהו זה דווקא אמור על חסד. אבל זה כולל את כולם. כמו שאנחנו אומרים, כולם בחוכמה עשית, שכולם כלולים בחוכמה. כשאתה רוצה להוריד אור אינסוף, אתה חייב לקחת איתך את החוכמה. כלומר שאור אינסוף ייכנס בחוכמה, אם אתה מתחיל מלמעלה, אז החוכמה דאק, היא יורד למטה. אז אותו דבר בחסד, שאתה רוצה להעביר את החסד, אז אתה צריך שכל החסדים ייכנסו בחסד יומא דכולהו, ומשם אתה מעביר לגבורה, לתפארת. אבל למה זה נקרא יומא דכולהו? מה המשמעות של זה?
חסד, עולם חסד ייבנה. כל העולם חייב לעבור על ידי חסד. הלשון של הרב זה, ככה, הלשון של הרב, תרגום שזה היום של כולם. מה זה אומר? מה משמעות? זה סוכות, זה יום הדקה. זה סוכות, זה יום הדקולו. כל החסדים זה כלולים בו. כתוב בספירת העומר. כתוב בספירת העומר. בספירת העומר אנחנו שבוע ראשון משתמשים בזה. אם אתה רוצה דף PA, תפתח דף PA. עמוד א'. יש שורה שמתחילה למה השבוע הראשון. יש לך את זה? כן, אז תעלה טיפה, ובזה נתבהר טעם למה השבוע הראשון אינו חול גמור, אבל נקרא חול המועד. והטעם הוא כי כל האי חסדים נכללים בחסד הראשון, כנודע, כי 7 ענני כבוד הם. והענן הראשון מכולם הוא הנקרא ענן של אהרון, והוא כנגד חסד הראשון. והוא כולל את כולם, כנזכר בספר הזוהר פרשת אמור, וזה סוד מה שכתוב יומם, הנה זה היומם, יומם יצווה השם חסדו. זה... כי החסד הראשון נקרא יומם, לפי שבו נכללים שאר החסדים הנקראים ימים. והגבורות נקראים לילות. אלו זכרים ואלו נקבות. וכל אחד מ7 בחינות החסדים כנ"ל הם 7 ימי השבוע, וכל אחד נקרא יום אחד. אבל החסד הראשון נקרא יומם ולא יום. ופירושו יום הכולל ימים רבים. כי כל שאר החסדים אין להם שורש ומעבר אלא בו. וזה סוד וישא עמוד הענן יומם. כי 7 עננים היו, אבל הראשון שבכולם נקרא יומם. ולכן הוא לבדו נזכר והשאר נכללים בו. כן? ובזה תבין פסוק הנזכר של יומם יצווה השם חסדו. כי על ידי יומם והוא החסד הראשון שבכולם, על ידו הוא מפקיד שאר החסדים בידו, שיהיה הוא פקיד עליהם, והרשות בידו להוציאם ולהוריד ולפשט אותם למטה כפי רצונו. אז זה נקרא יומא זה כינוי חסד יומא דכולהו. זה ככה מגדירים. חסד מכונה יומא, והחסד הראשון שהוא נקרא בעצם יומם הוא חסד שכולל את כל שאר החסדים. זה נקרא יומא דכולהו, כאילו החסד שבו כוללים כל החסדים. כן, אבל זה סוג של דעת. אנחנו כרגע מתעסקים עם הדעת. זה דעת שנמצא בין טרן כתפין, והוא נקרא יומא דכולהו. חסד יומא דכולהו, כן. והיות ופה מדברים על דעת תחתון, שדעת תחתון גם כן מתחת לראש, הוא כלל את שתיהם. כן, כן, בדיוק ככה. נדבר פה על החסדים שבדעת. כן, על הדעת עצמו, כן. הדעת מורכב מהחסדים והגבורות. כן, כן. אז החסדים שבדעת, החסד הראשון הוא כולל את כל שאר החסדים. כן, אבל פה אנחנו מדברים יותר גבוה על הדעת, לא על החסדים על השורש שלהם. כלומר, יש להם שורש שנקרא דעת עליון, זה נמצא ממש למעלה בראש, בין חוכמה ובינה. יש דעת תחתון, שזה נמצא יותר למטה. כן? הוא בראש עדיין. כן, הוא בראש, אבל הוא יותר למטה. כן. ומה יש בין שני הכתפיים? ויש בין שתי הכתפיים, אמרנו דעת, שנקרא דעת המתפשט. דעת שלישית, כמו שאמרתי עליה. כן. טוב, התחיל ללמוד עץ חיים, אז אני יותר בקיאים במושגים. כן, יש המון מושגים, כן.
כי פה מה שכתוב פה לא מזכיר דעת, הוא מזכיר על 5 חסדים, החסד הראשון שמתוכם הוא נקרא יום הדחולו. כן. תביא לי רגע את הסידור של המנועים שנייה. יש לי אותו. הייתי מייעץ לעשות הקפה א' של יום רגיל ומיד הושענא רבה, כדי שנראה את ההבדלים על כל אחד. יש זמן רב, מה אתה ממהר? לא, לא, את הזמן, אתה רואה? אז אמרנו שכל ההבדל, זה גר, זה רק... כל ההבדל זה אותו נוסח בדיוק, כל ההבדל יהיה כתוב לך גר. אתה יכול לעבור מחסד של יום ראשון לחסד להושענא רבה, תראה כל ההבדל כתוב גר. זה אותו דבר. היות וזה קל, אמרתי, לא נחסוך. כן, נכון. כל ההבדל זה גר. ושבהושענא רבה עושים את כל הימים ביום אחד. אז הקפה ראשונה שעושים בהושענא רבה היא בבק, להשלים את 6 ימים. עושים עוד 7 בגר. בדיוק. כן. אנחנו נראה בנענועים של הלולב, נענועי ההלל, אנחנו הרי מורידים גם שפע מהדעת, אז שם באמת אנחנו מורידים מחסד עליון דדעת דפרצוף יומא דכולהו. ככה זה נקרא, שהוא החסד העליון העומד למעלה תחת הגרון בין בית כתפין דאריך. אבל זה נקרא, נקרא למשפט. חסד עליון? חסד עליון דדעת. חסד עליון דדעת. נו, זה מה5 חסדים של דעת. אבל... זה לא הדעת עצמו. תמשיך. אתה משם מושך את השפע. מחסד הזה שבדעת, אבל דפרצוף יומא דכולהו, שזה הדעת המסוים הזה שאנחנו מדברים עליו. אז יומא דכולהו זה החסד הראשון, או שזה הדעת עצמו? החסד הוא הראשון למעשה. החסד הוא נקרא יומא דכולהו. יפה. שהוא החסד העליון העומד למעלה תחת הגרון בין בית כתפין דאריך. אבל הוא גם שייך למערכת הדעת, כן. הוא עושה סוכות וכולו דעת. בשבת שאין לולב, אז גם עושים את הכוונות של הכל? הכל. כמו בשופר. הכל בדיוק, כן. עשיתם? בטח שעשינו. כן. אז אנחנו, בואו נראה את זה בסידור, את מה שקראנו הרגע, התאבד, על ידי המעשה. יש לכם? על ידי המעשה, יכוון להמשיך מקיפי כחב"ד דחוכמה, אמרנו שיום ראשון זה חוכמה, דחגה דחגת וחגה דנאי דחסדים, דבק דדע דזה, ככה אמרנו, בטבלה ראינו, שזה וק דדע דזה ודיומא דכולהו, עם ג' יקו דעה בסגמה, שזה הדעה הראשונה בשאר כוונות, שבפשוטם עולים גימטריה סג, כלומר 3 יקו בפשוטם עולים גימטריה סג, שהם ג' יודין ואלף דסג, שזה גימטריה א' למד. אז הנה יש לכם פה חכן, בגה, דתי, ג' יקו גימטריה סג, אתה ממשיך את זה לאי תתאה, שזה אי אחרונה, שזה המלכות. וגם אתה מכוון שאתה ממשיך תאב סג מה לאי אחרונה, שהיא בחינת תנוג, שהיא שם בן, כמו שיש לכם בתוך ה-A שם בן. כלומר, היקו הראשון מצד ימין זה יקו דאב, אתם רואים? היקו השני שבאמצע זה יקו דסג. והיקו השלישי שבצד שמאל זה יקו דמה. השם בן הוא כבר כלול בתוך ה-A. כן. אז גם פה יש לנו י' י' בסיכום, א' י' שזה גימטריה א' למד. זה הדבר השני. הדבר השלישי, הגימל, אני קורא בשאר הכוונות, כנגד האדם וכנגד ו' קצוות התחתונים.
ויכוון כי אדם הוא הוויה דמה, ובה יש ג' אלפין, שבכל אחד מהם הוא שם אקיה. כן? כלומר, כל א' זה שם אקיה. הרי הם ג' שמות אקיה, שהם במספר הוויה דסג, ותוציא גם כן ממנה שם י' י' א' י', על דרך הנזכר למעלה, שהוא כמניין א' ל'. תכוון בג' שמות אקיה הנזכרים, כי שלושתם הם במילוי יודעים. כן, היות שזו הקפה הראשונה, זה גם חסד, גם חוכמה, אז שלושתם במילוי יודעים. כן? גם בכוונה ג' פעמים אקיה שביארנו שם, צריך גם כן שתכוון שהם בסוד מילוי אב סג מה. למעשה זה דעה שנייה. כלומר, לפני רגע הוא אמר שתכוון ששלושת העם הם במילוי יודעים. כאן משום מה הוא אומר שתכוון מילוי אב סג מה. ועל דרך זה בכל ו' ההקפות. אז אנחנו לא מכוונים ככה, לא מכוונים במילוי אב סג מה. מכוונים לפי השיטה הראשונה. את מה מכוונים אב סג מה? כלומר, את האקיה, 3 אקיה יש לנו פה. אקיה זה בכלל לא אב סג מה בא, אין דבר כזה אקיה. ככה הוא כותב, גם בכוונה ג' פעמים אקיה שביארנו שם, צריך גם כן שתכוון שהם בסוד מילוי אב סג מה, ועל דרך זה בכל ו' ההקפות, חוץ מן ההקפה הזין, ששלושתם הם במילוי יין, לפי שהם בסוד המלכות הנקראת תיתתה. אז אמרתי שאנחנו לא מכוונים כך. לא מכוונים כי גם אין לנו בכלל אב סג. מכוונים כפי הכוונה הראשונה, שזה שלושתם במילוי יודין. ואחר כך תכוון בחיבור ג' פעמים אל, הרי היה לנו 3 פעמים אל, כלומר גם בדיבור, גם במעשה וגם באדם, כי הם בגימטריה מגן 93. תכוון ותמשיך זו המגן במלכות כנודע. אז זה מגן ראשון. אז תראו בסידור, על ידי האדם יכוון להמשיך המקיפין דקח בה דחוכמה דחגה דחגת וחגה דנאי דחסדים דבק דגופה דזה. ככה אמרנו שזה וק דגופה דזה בטבלה. אם המוחין דשמה שג' אלפין שבו הם ג' אקיה דיודין, שבפשוטה מולים גימטריה סג 3 אקיה, וג' יודין וא' שבו זה גימטריה אל. אז הנה יש לנו פה חכן בגדתי, יש לנו פה שמה עם 3 אלפין, 3 אלפין יוצא מהם 3 אקיה, אבל כולם ביודין, אקיה דיודין מה שנקרא, 3 אקיה זה גימטריה סג, יש לכם? כן. כן? ואנחנו מכוונים שמהסג הזה יוצא י' י' א' י', שזה גימטריה אל. ג' פעמים אל, גימטריה מגן, ואת כל זה אנחנו ממשיכים לנו. מעניין שהוא לא עשה קל במילוי. הסיבה שאנחנו צריכים להקיף זה בגלל א' ל' זה... כן, הקפה. זה גימטריה הקפה. וואי, היה צריך גם לכתוב את זה, כאילו, בתחילת הכוונה. הסיבה למה אני מקיף. טוב, כתב לנו פה את זה בשאר הכוונות, וזה הקדמה. שתדע שהאלף למד הזה במילוי זה הקפה. אנחנו נמשיך בסידור. יש פה עוד כמה דברים. זה לא משאר הכוונות. זה לא משאר הכוונות, זה מנהר שלום. זה כתוב בנהר שלום בסוף, משם
כמדומני כנפי יונה. לא כנפי יונה. איך קראו לרב כנפי יונה? הרמה מפנו? זה כן, זה מהרמה מפנו. אולי זה כן כתוב בספר כנפי יונה, אני לא יודע, אבל זה מהרמה מפנו. כן. זה נער שלום בסוף. ואת זה מכוונים בכל יום בהקפות. יש את כל הכוונה הזאת. שינויים, כל יום, כן. כל זה דחיות. אז ככה, זה כוונה של יום ראשון. תסתכלו, זה מתתה לאלה. כלומר, מכוונים מלמטה למעלה. אבל בסיכום, כאילו מה בדיוק הכוונה הזאת? הכוונה הזאת, שאנחנו ממשיכים לרחל כל פעם, כל יום למעשה, בחינה מסוימת. כלומר, ביום רגיל אנחנו עושים 7 הקפות לתיבה ועושים את הכל ביום אחד. את כל מה שנעשה עכשיו ב7 הקפות, ב7 ימים, עושים את זה כל יום. יש להם יותר גבוה מכל סופה. אבל אתה עושה את כל סופה? שלא קשור. אבל כל יום אין לך את הטבלה הזאת שזה שזה גר. זה לא כמו סוכות. איזה מקום מסוים כל יום? הנה, כתוב לך איפה זה, בכל יום זה זון דיימים. יותר עושים 7 הקפות ביום אחד. כל יום הרב. אחרי שאתה מניח תפילין וציצית, עושים 7 הקפות לתיבה. אתה צריך להוציא פה סידור שחרית קבוע שיהיה כאן הרב. שיראו מה. צריך לעשות פה מניין שחרית, לא סידור שחרית. אדרבה ואדרבה. הכוונות עם ההקפה אין פה תיבה אף סידור. ראיתי כאלה שמסתובבים. כן, אז הם עושים כפי שצריך לעשות, כן. אבל זה לא יורה, רגע, זה לא יורה או שאני לא יכול לעשות את זה זה? לא יורה, אתה תפסיק. כי זה לא היה מקיף, אבל אריזה! אבל מתי כתוב? אריזה! אבל לא, אתה תדייק. כתוב כשהוא היה בא מאוחר. בסדר, אז יש אנשים, זה התשובה, לא מאוחר. יש כאלה מגיעים להשתבח, אתה לא יודע? הרבה צדיקים. נו, אז מה, להשתבח עכשיו תשב לעשות 7 הקפות, זה יורה. רגע, עזוב להשתבח. כולם יושבים בכיסים. באתי ב4:15. אז איזה יורה? יש 5 אנשים. איזה יורה? איזה יורה? לא, הנה מקובל, עושה לנו הקפות. סליחה, אבל זה שהוא מכוון בסידור, זה לא יורה. זה לא יורה. זה לא יורה אם אתה לא מתבדל. יודעים שאתה אני לא מכוון. מחפש את הגאווה שלי, כן. בצניעות, אז מה יורה? מה יורה? מה יש בזה יותר מה יש בזה יורה? יורה? עוד 30 דברים שעושים. גם אדרבה, אומר הרב הצדיק, זה מבני ברק, איך קראו לו? הרב דביליצקי. היה אומר שמסתכלים על המקובלים בתור צריכים טיפול. אז מה היוהרה פה? יש אדם מלומיין. חושבים שאתה... מלא גאווה, זה הבעיה, אני מלא גאווה. מי מלא גאווה? אני מלא גאווה, אני חושב שדמיין כל מיני דברים, כל מיני זה. שום מלא גאווה ושום כלום. תעשה הקפות ותכוון. ראש שנה הגעתי ראשון, הייתי שני האחד, אז עשיתי. אבל אמרתי מה, אם יש אנשים נוראים. ראש שנה אין כוונות. יש אנשים שעושים את זה ב2 בלילה. כן, אבל בלי כוונות. לפני התפילה עושים את זה? כן. לפני שאתה מתחיל, אלוקינו ואלוקי אבותינו, לפני. אפשר לעשות את זה ב2 בלילה? או שיש בעיה בזה? אני מאוד מסתפק, לא יודע. כי הרי רחל לכאורה נמצאת עוד לאחד קודש קודשים, אבל אתה צודק שגם כשאתה עושה את זה, היא נמצאת באותו מקום. היא לא עלתה. הייתי מקובלים. אבל אולי אחרי שאתה מניח תפילין, הרי התפילין זה הראש שלה. כן, אי אפשר לעשות את זה אחרי תפילין. בית כנסת מלא. אי אפשר. מה? זה יורה, אריזה לא היה עושים. אנחנו יותר מהאריזה, אתה רוצה להגדיר אותנו יותר מהאריזה. תראה, צריך לעיין בזה, אתה צודק. מה? השאלה של רב שמואל במקומה, ממתי אפשר לעשות את זה? רגע, מה נוהגים בנהר שלום? שם אפשר לעשות, כי זה כולם עושים. שם אין זה לא יורה. יורה. זה לא יורה. מפוצץ, מקובלים. הם עושים שם? אלה שבאים מאוחר, אז הם לא עושים. ואלה שבאים מוקדם אם עושים? התחילו כבר את התפילה, אבל מה שטוב, שהחזן עד הודו, הוא לא קורא בקול. כיום, לא יודע מה היה פעם, כיום, שנים, החזן הוא עד הודו קורא בשקט. כל הזמן הזה אפשר עוד לעשות. כן, כאילו... עוד התחילה. כאילו, אתה קורא לזה, התפילה עוד לא התחילה, כי הוא עוד לא אמר קדיש, והוא לא אומר בקול. אני לא אומר, אסור לדבר על אנשים, אבל אני מכיר מקובל גדול שאני מתפלל איתו כל בוקר, והוא לא עושה אף פעם. הוא מתפלל והוא מגיע שיש 5-6 אנשים. מגדולי המקובלים, הוא כל התפילה מכוון. כנראה זה יורה, חשש להאריזה, אז מה, נקודות טוב ממנו? חוזר על זה וחוזר, אז בואו נפתח, בואו נראה מה כתוב יורה. לא,
מגיע מהבית, הבית שלו סמוך לבית כנסת. בואו נפתח, נראה מה כתוב יוהרה. בבית תפתח אפשר לעשות, דף נעשה בבית. ד' עמוד א'. אפשר לעשות הקפות בבית? נעשה בבית. יש לך תיבה בבית? נעשה את השולחן, נשים ספר תורה קטן ונעשה. אבל זה נקרא תיבה. לא, נעשה ספר תורה של הילדים שתשבו. פעם אחת, נגיד אם בן אדם לא מרגיש טוב, נו, אבל כל יום יעשה מהשולחן תיבה, זה נשמע קצת מגוחך. אבל לא צריך לצבע תורה. לא, לא צריך, לא. לא, כי התיבה עצמה היא בבית צריך כאילו. אז לכן אני אומר, למה אי אפשר לעשות תיבה בבית? אם לא צריך ספר. תפתח דף ד' שאר הכוונות. צריך שכבר... בוא, תפתח דף ד' הרב. כן, דף ד'. לא, כל פעם אתה חוזר לי, הרב, בוא תפתח. הרב רוצה לעשות אותנו יותר מהאריזל. אריזל אנחנו מפחדים להיות, הרב רוצה יותר מהאריזל. אריזל חשש, אריזל פחד, אריזל זה, אנחנו... כמה מקובלים היה בזמן רבי? הוא עצמו, רק הוא, אולי הוא חי בטח. היום יש לנו נערות של מקובלים. תראה, זה מתחיל מדף ג' עמוד א' למטה. אבל אני ראיתיו שהוא היה בא לבית הכנסת וחכה, ולא היה מקיף שום הקפה, כמו הצדיקים שאתה מספר עליהם. ואפשר, כי בשביל שלא היה הוא מן 10 ראשונים. למה? לפי שהיה מתאחר לבוא. עוד רגע אני אראה לכם למה היה מתאחר. שנייה. ולכן לא היה מקיף, מפני הרואים שנראה כיוהרה. אדם בא להשתבח, אז הוא לא מתאים שתקיף. לא מתאים, כולם מתפללים וזה. זה כבר, זה יוהרה. זה אריזל. אין יותר גבוה מזה. לא, אבל אז לא ידעו שהאריזל הוא האריזל. זה מחלוקת גדולה. זה כמו בן אדם צדיק נסתר הסתובב לך פה, אתה לא יודע שהוא קודש הקודשים. נראה לך אדם פשוט, אז מה זה? הוא לא רוצה להסתובב, זה לא מתאים. תגיד לי, זה אריזל, מי יודע מי זה בכלל? תעברו לדף הקודם, כלומר ג' עמוד ג' למעלה. תראו, האמת היא צריך להתחיל קצת לפני. בדף ג' עמוד ב' למטה, ראיתי למורי ז"ל שלא היה נוהג להיות מ10 ראשונים. ולפני רגע הוא אומר לנו שזה מצווה מאוד מאוד גדולה להיות מ10 ראשונים. ולמעשה אם נוסיף עוד יותר, זה אחד מה20 תנאים ללימוד הקבלה, להיות מ10 ראשונים. כלומר זה בדווקא, לא אם אתה רוצה. אז הוא אומר, ראיתי למורי ז"ל שלא היה נוהג להיות מ10 ראשונים, אז איך זה יכול להיות? ואמר לי, אתה מפני שהוא היה חולני, והיה צריך לשהות בביתו כדי לעשות צרכיו. זה טעם אחד. עוד טעם ועוד סיבה אחרת, כדי שאחר כך ילבש טלית ותפילין בביתו, וילך מעוטר ומעוטף בטלית ותפילין לבית הכנסת. והיה מוכרח לעשות כן. ביום. כי בלילה הרי אליו זמן תפילין. וה10 הראשונים... לפי המקובלים מניחים אותו ב4, לא? בעלות השחר. אז למה לא? ופה יש רעי נגד המקובלים, לא? אולי זה כמונה ביום, בעלות השחר. והם עובדים מאוד לפני, הנה, יותר מאוד. והיוד ראשונים היו מקדימים לבית הכנסת באשמורת, שזה לפני עלות השחר, טרם אור היום. ולכן לא היה יכול לקיים מצווה זו לסיבות אלו. זאת אומרת שלדבר טלית ותפילין להיכנס לבית הכנסת זה קודם ל10 ראשונים. כן, כן, כך כותב בן איש חי, כן. ככה הוא הבין, ככה אתה מבין מה שכתוב כאן. שלהיכנס למה? בגלל שהוא היה חילוני, חולני. הוא היה חולני. זה עוד טעם. כלומר, הטעם העיקרי לכאורה זה הטעם הזה שהוא רצה לבוא מעוטר ומעוטף בטלית ותפילין. אבל עוד פעם, הארי לא היה לו בעיות בכוונות. כלומר, הכוונה שלי הוא היה מכוון במהירות, בלי סידור, בעל פה, עיניים סגורות. אנחנו חייבים את הסידור, חייבים להסתכל, לוקח לנו זמן כל דבר. לכן כותב השמן ששון, לכן אנחנו מניחים תפילין מעלות השחר ומתחילים את התפילה מעלות השחר. כי אם לא, אתה לא תספיק, הדליץ את כך הרבה כוונות. עלות השחר כבר מניחים? תפילין, כן. לפני זמן תפילין? כלומר, לא, אדרבה, כלומר אומרים שעלות השחר זה זמן תפילין. יש בלוח זמן תפילין, אתם עושים את זה לפני הזמן הזה? קצת לפני, כן, עלות השחר זה לפני. לפני בטח, זה הרבה לפני. זה בערך שעה לפני זמן תפילין. אותו הסתכל. פלוס מינוס. ככה נועדים בבית כל כאילו?
זה מאיפה המנהג הזה? כן, שמן ששון. היה הרב של בן ראש ישיבת בית אל. יש איזה אחד שמעריך בתפילה, כל פעם הוא משתגע עם ה... אמרתי לו, שאולי יש לו יותר להניח תפילין קודם, אני אגיד לו שצריך... תגיד לו, שמן ששון לפורש, וככה נוהגים. אם אתה רוצה לכוון את הכוונות, מי אלוקינו ואלוקי אבותינו, או עם ההקפות וזה, אתה חייב. אין לך זמן, איפה אתה תעשה את כל הכוונות? כך הרבה כוונות, מרכבות, עניינים. כל הכוונות האלה צריכים להיות כשאתה כבר מונח, מניח תפילין? כן. יש שתי עלות השחר, איזה עלות השחר? 90 דקות, 92 דקות. כן. אז איך נוהגים מקובלים? נוהגים. אתם מניחים תפילין? מה למעשה אתם נוהגים? סתום 72, לא? סתם 72, כן. נשאר מחר את החזן. עכשיו זה יותר קל. כן, כן, ככה צריך לעשות, אם לא אי אפשר. כי גם בהנחת התפילין והציצית יש מלא כוונות. אולי. אתה לא מוצא ידיך ורגליך. אני יודע שהעובד אומר שבדיעבד אפשר להניח תפילין מ-6 דקות אחרי עלות השחר. נדמה לי 6 דקות, משהו כזה. את זה מה שעושים. לא ממש עלות השחר? לא, אתה מניח ציצית, יש בזה כוונות. כבר עד אז... ודאי לא, אבל תפילין זה אותו זמן. אתה עושה מטבע ברכה עם כל הכוונות של ציצית. יש כוונות גם של ציצית קטן. תמיד קטן, תמיד גדול. כן. שמן ששון אומר את זה, כן? כן, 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 כן. כן, אני נהדר מחר אביא לך את הפרטים בדיוק של איפה זה כתוב, אבל אני אשאל את הרב החזן. הרב החזן נשאר אותו. טוב, אז אנחנו מחר נמשיך בכוונות האלה שעצרנו. כוונות של הרמה מפנו. וזה כוונות שעושים כל יום? כל יום, כן. בדיוק את זה? יש עוד. אני זוכר שאומרים למנצח... נכון. מנצח מגינת מזמור שיר. כל הקפה, כן. כל הקפה הוא מפסוק, כן. וחוץ מזה עושים אותה מעתיקה, מיש"ס. כן, כן. לא, אבל מתחילים מלמטה. כן, לאה מקיף. כן, כן. כלומר, כל יום, כל פעם להמשיך לרחל משהו אחר. העניין הוא שכל יום זה משתנה. כן, יש לנו פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, מהבא עד לאה יש 7. כל הקפה אתה ממשיך לרחל מאחד מהם. אחד יותר גבוה. כן, בהתחלה מלאה, אחר כך מיעקב, אחר כך מזה, מתבונה, מבינה, מיש"ס, מהבא. למה כתוב לרחל רק למטה? כי לה אתה ממשיך את השפע. ולמעלה כתוב לאה, יעקב. כן, אתה... כלומר, זה מין, איך נקרא לזה, כאילו אתה משלים את כולם. אנחנו נראה את זה מחר בעזרת השם. זה מאוד חשוב לי.